Super, merci beaucoup. Je suis très content d'être avec vous ce matin. Ça me fait très plaisir de voir Avi et je félicite Wolfi, toujours fidèle au poste pour l'organisation de ces offices. Je félicite vraiment tous ceux qui ont contribué à l'organisation de ce moment qui est vraiment convivial. Et voilà, je trouve ça vraiment très très important de pouvoir continuer à faire vivre nos offices de communauté. J'ai dit c'est un moment qui n'est pas évident pour l'ensemble des Juifs de Strasbourg. C'est évident pour personne de ne plus avoir d'office, mais je pense qu'il y a presque une double peine finalement pour les petites communautés qui se battent déjà chaque semaine pour essayer de faire en sorte que le minyan puisse continuer à exister. Et le fait que malheureusement l'état d'urgence sanitaire nous oblige à fermer ces synagogues pendant quelques semaines, c'est un coup dur supplémentaire. On ne sait jamais comment ça va redémarrer par la suite. Ça sera un effort supplémentaire lorsqu'on pourra réouvrir les synagogues pour à nouveau faire vivre ce minyan. Donc c'est important de maintenir le lien. Donc merci beaucoup aux organisateurs, vraiment kol hakavod. Et on est impatient d'écouter Avi. Zach, merci monsieur le grand rabbin. Avi, on y va? Ok, c'est parti. Alors juste avant de commencer, merci pour l'opportunité qui m'est donnée de partager cet office avec vous, à la communauté de Wolfisheim, à Daniel d'avoir organisé l'office qui est en coulisses toute la semaine. Quelques précisions, donc comme au printemps, on est derrière un écran, donc on ne pourra pas dire de Kaddish, ni de Gdusha, ni de répondre Amen bien sûr. Tout le monde pourra chanter derrière son écran. S'il y a un jeune qui veut prêter sa voix ou quelqu'un d'autre pour le schéma, avec plaisir, il peut le mettre peut-être sur le fil de discussion à droite. Comme ça, je le verrai, on pourra laisser la parole. Et alors, on lira la Hamida à voix basse. Donc la Hamida se fera à voix basse. Elle sera succédée juste par le Tachanoun. Le premier paragraphe aussi est dit à voix basse. Et ensuite, on prendra à voix haute au milieu du Tachanoun. Donc, s'il y a des prises de parole, ce serait bien que ça se fasse après le Tachanoun pour que l'Amida et le Tachanoun puissent se suivre. C'est la meilleure manière possible de faire. Et je pense que c'est bon. On va commencer. Zach, on y va alors, Avi. Adon olam asher mala b'terem kol yetzir nivra liet nasa b'chefso kol azay melech shemo nikra ve'acharei kichlot hakol levado yimloch nora והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני וימשילו להחבירה ולראשית ולתכלית ואלוה עוז ויעניסך והוא אלי וחי גואלי וצוחב לי בעת צרה והוא ניסי ומנוס לי מנת כוסי ביום אקרא בידו אף כדרוכי בעת ישן ויעירה ועם רוחי גבייתי אדוני לי ולא יירא ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוות וציוונו על נטילת ידיים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם מרחמו ורב ונקבים נקבים, חלולים חלולים גלו בידו לפני חסר חבריך אשרים בתי אחד מהם, או יסתתר אחד מהם, אי אפשר לגרם ולעמוד לפניך, ברוך אתה אדוני רופך הבשר ומפעיל לעשות. אלוהי נשמה שנתת בתורי יד עבירתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי ואת המשמרה בקרבי ואתה עתיד לתלה ממני ולחזירה בלעתי לה בכל זמן שנשבה בקרבי, מודה אני לפניך אדוני אלוהי ולאבותי ריבון כל המעשים אדון כל הנשמות ברוך אתה אדוני המחזית הנשמות נפגעים מתים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן שר ובינה להבחין בין יום ובין לילה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשני נוחי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשני עבד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשני אישה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עיוורים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוגע ארץ על המים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המכין מצעדי גבר ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בתפארה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעב כוח ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר שלמנו וטומאה מרחבה וירסם לפניך אדוני אלוהינו לאבותינו שתרגילנו בתורתך וידבקנו במצוותיך ואל תביאנו לא לידי חטא ולא לידי עבירה ועוון ולא לידי ציון ולא לידי ביזיון ואל תשבנו יצר הרע והרחיקנו מאדם רע וחבר וידבקנו ביצר הטוב ובמעשים טובים וחפץ זכינו להשתבט לאחרוננו היום כל יום לכנו לחסד ורחמים בינך ובין כל רואינו
ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני, גומל חסדים טובים לעמו ישראל. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהי ולאבותי, שתצילני היום כל יום הזה בן יום הזה בנים אדם רע מחבר, המשכן רם פגע רם משחית, מניקה שמל נגדינקה שבן שהוא בן ברית ובן שאינו בן ברית. ריבן כל העולם ילוה צדקותינו אנחנו מפילים תחנוני לפניך כי על רחמיך רבים. מה אנחנו מה חיינו מה חזינו מה צדקותינו מה ישועתנו מה כוחנו מה גבורתנו מה נאמר לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו. הלא כל הגיבורים כן לפניך ואנשי השם כאלו היו והחכמים כבלי אדם בונים כבלי השכל כי רב מעשיהם טוב ומחיים הבל לפניך ומותר אדם מן הבהמה אין ככל אבל אבל אנחנו עמך בני בריתך בני אברהם ואביך שנשבעת לו באמורי הזרע יצחק יחידו שנגע על גבי המזבח עד יגע בנך בכורך שמאבטך שבת אותו ומשמחתך ששמחת בו קראת את שמו ישראל בשילותי שורון. לפיכך אנחנו חייבים להודות לך ולשבחך ולפארך ולברך ולקדש ואתה שבח והודיה לשמך. אשרינו מה טוב חלקנו ומה גורלנו מה יפה ירושתנו. אשרינו שאנחנו משקיעים ומעריבים ערב ובבוקר ואומרים פעמיים בכל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אתה הוא עד שנברא עולם, אתה הוא משנברא עולם, אתה הוא עולם הזה, ואתה הוא לעולם הבא, קדש את שמך, מקדיש את שמך, וקדש את שמך בעולמך, ובישועתך תרים ותביא קרננו, ברוך אתה אדוני מקדש את שמך ברבים. אתה הוא אדוני אלוהינו בשמיים ובארץ, ובשמי השמים העליונים האמת, אתה הוא ישפטו האחרון, ומבלעדיך אין אלוהים מקבץ כובעך מארבע כנפות הארץ, יעקב ידוג בעולם כי אתה הוא, האלוהים לבדיך לכל עמך את הארץ, אתה עשית את השמים ואת הארץ, את היום ואת כל השבם, ומבכל מעשי ידיך ועליונים ובתחתונים, שאומר לך מה תעשה, אבינו שבשמיים עשה עמנו חסד בעבור שמך הגדול שנקרא אלוהים וקבנו ענה אלוהים מה שכתוב, בית אביא אתכם ויקבצי אתכם, כי אתן אתכם לשם וליטל בכל עם הארץ ושוב את שבותיכם לעיניכם, אמר אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה, וערבנה אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפי עמך בית ישראל והנה אנחנו וצאצאנו וצאצאי עמך בית ישראל כולנו ידי שמך ולמדי תורתך לשמה. ברוך אתה אדוני המלמד תורה לעמו ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יברך אדוני וישמרך יאר על פניו וכניקה ייסד על פניו וישם לך שלום. אלו דברים שאין להם שורה והביקורים ואחריות וגמלו חסד בתלמוד תורה. אלו דברים שאדם יכול פורת בעולם הזה והקרן קיימתו לעולם הבא ולאוהן כיבוד אביהם וגמלו חסדים והשגבת ותדליך שחבית ואביב והכנסת אורחים וביקור חולים והכנסת קלה ולוויית עמד ועיון תפילה והבית שלם בין אדם לחברו בתלמוד תורה כנגד כולם. וידבר אדוני אל משה לאמור צו את בני ישראל ואמרת להם את קרבני לך לאישה ירח ניחוחי תשמעו להקריב במועדו ואמרת להם זה האישה אשר תקריבו לאדוני כבשים בין השלט הימים שניים לים ולתמיד את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין 40 בעשירית היפה סולת ימינך בלולך בשמן כתית לרבית העין ולתמידה עשויה בהר סיני לריח ניחוח אישה אדוני ונזכור רבית העין הכבש אחד בקודש 10 נסר שחר לאדוני ואת הכבש השני תעשה בין 40 כבתחת הבוגר וכנזכו תעשה איש ירח ניחוח אדוני ושחט אותו על ירך מזבח תפונה לפני אדוני וזרקו בני אהרון הכהנים את דמו על המזבח סביב. רבי ישמעאל אומר, ב13 מידות הדורן נדרשת בהם מגלח אומר ומגזירה שווה, מבניין אב מכתוב אחד ומבניין אב משני כתובים, מכלל ופחת ומפחת וכלל, כלל ופחת וכלל, אי אתה דן על הכן הפחת, מכלל שהוא צליק פחת ומפחת שהוא צליק כלל, כל דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל ללמד, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד הכלל כולו יצא, כל דבר שהיה בכלל ויצא לטעון טוען אחד שהוא קניינו יצא להקל ולא להחמיר, כל דבר שהיה בכלל ויצא לטעון טוען אחר שלו קניינו יצא להקל ולהחמיר. כל דבר שהיה בכלל ויצא לטעון בדבר חדש, אתה יכול להחזיר ולכללו עד שחזירנו הכתוב לכללו פירוש. דבר הלמד בעניינו ודבר הלמד בסופו וכן שני כתובים אחרשים זה זה עד שיבוא הכתוב השלישי והכריע ביניהם. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותנחל בתורתך וישב נאוותך בירה כי מעולם שנים קדמוניות. On vient de finir les brachot. Donc,
c'est vrai qu'on prie tous d'une manière générale pour qu'à court terme, à moyen terme, on puisse se retrouver tous ensemble et de nouveau partager des offices et pour la santé de chacun. Mais là, à la fin des brachot, on vient de lire le petit Yehi Ratzon pour se rappeler que d'une manière plus générale, on prie tous pour que nous puissions voir le temple reconstruit et que les corbanotes que nous avons, les sacrifices que nous avons mentionnés pendant ces brachot, on puisse les voir se réaliser de nouveau comme ils étaient faits au temple à l'époque. On va tout de suite faire la bracha sur le talit et les tfilines et commencer psuké des Imra. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu le'itatav b'tzitzit. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu le'aniach tefillinu. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu le'mitzvot tefillinu. Donc pour ceux qui suivent, dans ce livre par exemple, on est page 20, Baruch She'amar. Baruch She'amar v'haolam baruch Baruch Oseh Bereshit Baruch Omer Oseh Baruch Gazenu K'el Baruch Me'achem El Haaretz Baruch Me'achem El Habayot Baruch Shem Sartov L'Irav Baruch Ha'ilad V'Kiyam L'Netzar Baruch V'Masi Baruch Shemo Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Ha'olam Ha'elav Ha'rachamim Olav Yamo Meshuva Umfoar B'Shel Chasitav V'Avadav Uv'Shere David Avdecha Nelech Adonai Eloheinu B'Shivot V'Zmirot Ne'un Gadelecha V'Shalecha V'Nfaecha V'Natzir Shivcha V'Namlicha Malkeinu Eloheinu Yachidcha Yaolamim Melech Meshuva Umfoar Aleh Shemo Agadol Baruch Atah Adonai Melech Mehulal Batish Brachot. הודו לאדוני כי יראו בשמו, הודיעו בימים על עלילותיו, שירו לו בזמר ולהוסיפו בכל נפלאותיו, יתעלו בשן קודשו, ישמח מבקשי אדוני, ירשו עיני ועוזו, בקשו פניו תמיד, זכרו נפלאותיו אשר עשה, מפלאותיו מעשיו ומשפטי פיהו, זרע ישראל עבדו בני יעקב בחירה, ואדוני אלוהינו בכל ערי משפטיו,
זכרו לעולם בריתו, דבר ציווה לאליו, דבר שקרת את אברהם, ושבותו לישראל, ויעמידך ליעקב ליחוד לישראל בריתו, לאמור לך את ארץ כנען ונחלתכם. והיותכם בית מספר, גימת וגרים בה, ותליכו מגל ובממלכה אל המאחר, לא הניח לאיש להשכם ויוכח אלה המלכים, אל תהיו ושחיו ואל תריעו, שירו לעיני כל הארץ, בשורו מים אל ים ישועתו, ספרו וגויים את כבודו בכל עמים נפלאותיו, כי גדול עיני מולם מאוד, ונורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי עמים מלאים, ובני שמיים עשה, עוד וידע לפניו, עוד וחרבה ממקומו, הבו לעיני משפחות עמים, הבו לעיני כבוד ועוז, הבו לעיני כבוד שמו, שאו מנחה ובו לפניו השתחוו לאדוני בהדרת קודש, קחו מלפניו כל הארץ, התיקון טיפל בצימות, ישמחו השמיים ותגיע לארץ, ויאמרו בקועים אדוני מלך. ירם הים ומלואו, יעלות הצד ויכול השבו, אז ירננו עצי הים, לפני הנקבה לשפוט את הארץ, הודו לנו כי טוב, כי לא ימחזו, ואמרו שיהנו אלוהי שאינו מגבלתנו והצילם מן הגויים, להודות לשם קודשך להשתבח בתהילתך, ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם. ויאמרו כל אמן והלל אדוני, רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו אליו קדושו, רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו לך קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו, והוא רחום יכפר עלינו, לא ישחרר בעד השעפו, ולא יקל חמתו. אתה אדוני לא תשכח רחמיך ממני, חסדיך ואמיתך תמיד יצרוני. זכר רחמיך אדוני וחסדיך, כי בממתנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו בשחקים. נור האלוהים ממקדשך, אל ישראל הוא נותן עוז ותעצומן לה, ברוך אלוהים, אין נקמה אדוני, אין נקמה תופיע. ינשא שופט הארץ אשר גמול לגביעים. לאדוני ישוע לעמך תכסה, לאדוני צבא דיבנו משגבנו יגבסה, לאדוני צבא תשע נעבוד ארבך, אדוני יושיע מלך יעננו ביום קוראנו, הושיע את עמך וברך את נחלתך, ורמל עד העולם, נפשנו חיכתה לאדוני ישראל ומגיננו, כי הוא ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו, יהי חסדיך אדוני עלינו כאשר יחנו לך, אראנו עיני חסדיך וישח צדדינו, כמו עזרת עלינו למען חסדיך, אנוכי אדוני אלוהיך, מלך המלכים ישראל מחפיך ומלאו, אשכם שכחה לו ואשכם שאדוני אלוהיו, ואני בחסדיך בטחתי יגל עם ישועתך, אשיר על אדוני כי גם עלי. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, יפקוד אדוני בשמחה בו לפניו ירננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, ועשנו ולא אנחנו, עמו ושמח איתו, בו שרה בתודה, חסרותו בצילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, והדר ואמונתו. יהי כבוד אדוני לעולם ישמח אדוני במעשיו, יהי שם אדוני מבורך, מעתה ועד עולם. ממדרש שמש המבוא, מול שם אדוני, רם על כל גויים אדוני, על השמים כבודו, אדוני שמך לעולם, אדוני זכרך לדור ודור, אדוני בשמים יכין כסו, ומלכות מכל משלה, ישמחו השמיים ותגיע לארץ, ויאמרו הגויים אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני מלך עולם ועד, עבדו גויים מארצו, אדוני יפיר עצת גויים, אין מחשבות עמים, רבות מחשבות בלב, ישבעת אדוני יתגום, מצאת אדוני לעולם תעמוד, מחשבו ליבו לדור ודור, כי הוא אמר ויהי ציווה ויעמוד, כי בחר הנביא ציון יבא למושב לו, כי יעקב בחר לו ישראל לסגולתו, כי לא יטוש אדוני עמו ונחתו לא יעזוב, והוא רחום יכפר עוון וישחיר ולשעפו, ולא יקר חמתו, אדוני יושיע, המלך יעננו ויום קוראנו. אשכם יושבי ביתך, הוד ילוך סלע, אשכם שכחה לו, אשכם שאדוני אלוהיו, תהילה אלי דוד, נכון לך לו יא מלך, בבריך שמך לעולם ועד, בכל יום אבריחך, ולישבך לעולם ועד, גדול אדוני יגולל מאוד, ולגדלו חקר, דודו ישבח מעשיך, ובודך יגידו, הדר כבודתך, ותפרד נפלתך עשיך, ויעזו נורתך יאמרו, וגדולתך ספרינה, זכר רבדו ויביאו, וצדקתך ירננו, חנון ברוך אדוני, ירא כפיים גדול חסד, טוב אדוני לכל ורחמם על כל מעשיו, יודוך אדוני על מעשיך, וחסידיך יברכוך, כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו, להודיע לבני אדם גבורותיו, וכבודם מלכותו, מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דבר ודור, שמח אדוני לכל הנופים, וזוקף לכל הכפופים, הנה יכול אליך יסברו, ואתנו אותם לתאכלם ואיתו, ותאח את ידיך ומצביע לכל חי רצון, צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו, קרוב אדוני בכל קורא וכל אשר קראו באמת. רצון ירב יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם, שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמין. תהילת אדוני ידבר פיו, יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך ימתה ועד עולם. הללויה. הללויה, הלל נפשי את אדוני, הלל אדוני בחיי זמר הלולה והודיע, אל תפתחו בנדיבים, בבן אדם שאין את תשועה, תצרוכו ישוב לאדמתו, ויאמר עבדו אשתונתיו, אשש יעקב ועזרו סברו על אדוני אלוהיו. עושה שמי בארץ את היום הקדוש הבא, משומר אמת לעולם, עושה משפט השותים, נותן לחם לרעבים, אדוני מתיר אסורים, אדוני פוקח עברים, אדוני זוגף כפופים, אדוני יואל צדיקים, אדוני שומר אדירים, ידע ואלמנה יהודה בדרך רשעים יעבץ, מלוך אדוני לעולם, אלוהי ירצה נדע ודור, הללויה. הללויה, כי טוב זמר אלוהינו, כי נעים נאוות תהילה, בוני ירושלים אדוני יתחי ישראל יכנס, ערוב ולשבור אליו ומחבש להסב אותם,
מונה מספר לכוכבים לכולם שמות יקרא גדול אדוננו ורב כוח להתבונתו את מספר באותות הנביאים אדוני משבר רשעים עדי הארץ היינו לאדוני בית הודה זמרו אלוהינו בכינור המחצה שמיים ואהבים המכין הארץ מטר מצמח ערים חצר נותן לי ומלאך מה לפני אור היבשה יכרעו לו בגבורת עשו שרפץ ולא בשוק העיר אשר יחצרו ציונה יצריו את המנחלים יחזו שבחי ירושלים את אדוני הללי אלוהי ציון כי חיזק ויחי שערייך בירך בניהם בגבך שם גבולה שלום חלף חיצים מזביח אשלח אמרתו ארץ עד מהרה ירוץ דברו הנוטש שלג הצמח כפר קיבה יבז ים אשלי כחו חפיצים לפני כרתום יעמוד ישלח דברו וימסם ישבו חו יזלו מים מגיד ועל יעקב חוקה ומשתף לישראל לא עשה אחר יכול גוי משפטים על ידעום הללויה הללויה הללו את אדוני מן השמיים הללו במרומים הללו כל מלאכיו הללו כל צבאיו הללו שמש וירח הללו כל חורר הללו שם השמיים והמים השמר לשמיים יהללו את שם אדוני כי הוא ציווה ונברא ויעמידם לעולם חוג נתן ולא יעבור הללו את אדוני מן הארץ תעני בכל תאומת אש וברש אליו גיטור רוח שערו עושה דברו ירים בכל גבעות תצפרי בכל ארזים החיה בכל בהמה רמז וצפר כדף על חיירת לכל לאומים שרים בכל שעות הארץ ברכו הם גם ותגוב זקים יערים יהללו את שם אדוני כי זהו שמו לבדו הודו על ארץ ושמיים וירם קרן המודילה לכל חסידיו לבני ישראל קרבו הללויה הללויה שירו לנה שיר חדש תהילתו בקהל חסידים ישמח ישראל ועוזיו בן עזרא יגיעו במלכם יעלו שבח ומחול בתפקידו יזמרו לו כי רוצה נאי בעמו יפאר ענבים בישועה יעזו חסידים בכבוד ירננו המשכבותם רוב מוטל בגרונם וחרפי ביד בידם לשם נגמן בגויים תוכיחות בלומים לשם מלאכם וזיקי ונכבדם ואחר לברזל לעשות בהם משפט כתוב עדרו לכל חסידיו הללויה הללויה הללו אל בקודשו הללו ברכי עוזו הללו בגבורותיו הללו כוח גודלו הללו בתקע שופר הללו בנבל וכינור הללו בתף ומחול הללו במיני ועוגב הללו בציצי לשמה הללו בציצי תרוע כל הנשמה תלי הללויה כל הנשמה תלי הללויה ברוך אדוני לעולם אמן ואמן ברוך אדוני שוכן ירושלים הללויה ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו ראשם כבודו וימלך כבוד כל הארץ אמן ואמן ויברר דוד את אדוני כל הגל ויאמר דוד ברוך אתה אדוני אלוהי ישראל אבינו מעולם ועד עולם לך אדוני יגיד ויגיע וצפת וניצב ועוד ככה בשמיים בארץ יכן היום הממלכה ולשיא בכל הראש ועכשיו הגבד מלפניך ואתה מושל ועגול ובידיך כוח גבורה ובידיך לגדל ולחזק לכל ואתה אלוהינו מודים אנחנו לך ומעלים לפעמים לשם צפתך אתה הוא אדוני לבתך אתה עשת את השמיים שמי השמיים וכל צבאם הארץ וכל אשר עליה ימים וכל אשר בהם ואתה מחיה את כולם וצבא השם לך משתחווים אתה הוא אדוני אלוהים אשר ברת באברהם והוצאת עמו ושמת שמו אברהם ומצאת את לבו נאמן לפניך וכראות שמו ברית לתת את ארץ הכנעני החיתי המורי והפריסי והיבוסי והגרגשי לתת לזרעו ותקל מדבריך כי צדיק אתה ותראה את עוני אבותינו במצרים וזעקתם שבתה על ים סוף ותיתן אותנו מופתים בפרעה ובכל עבדיו ובכל אמרתו כי ידעת כי חזו עליהם ותעש לך השם כהים הזה בים בקטר לפני ויעברו בתוך הים ביבשה ואת חודש ומשתרת במסולות כמו אבן במים עזים ויושע אדוני בים ההוא ואת ישראל מיד מצרים וירא ישראל מצרים את על שפת הים וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים ויראו עם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו אז ישר משה ובני ישראל את השירה הזאת אדוני ויאמרו לאמור השיר על אדוני כי יעשו לרחבו רמה בים עוזי וזמרתיה ויהי לישוע זה ליבן והוא אלוהי אבי פרעה ממנו אדוני ישמך אדוני שמו מרכבות פרעה וחילו ירא בים ומבחר של אישה עפתו בו בים סוף תאומות ירשמו ירדו במסולות כמו אבן ימינך אדוני דריב הכוח ימינך אדוני תירץ אויב וברב גאונך תרוץ גמך תשלח ארונך יאכל עמו כקש וברוח אפיך ימו מים זבו חמונן נוזלים כעפו תאומות בלב ים אמר אויב רדו וסיגר חלק של הצמאים ונפשי אריך ביתו שמו ידי נשבת ברוחך כי שמו ים צללו כעופרת במים אדירים מחמוך באלים אדוני מגם מוכן בקודש נורא תהילה תוספה לי נטשת ימינך תבלעמו ארץ נחית בחזיך מתוקת נעלת בעוזך נביא קודשך שהמואמים ארגזו נחילה חזש ופלשת אז נבלו אלופי אדם אלימו על חזה מורד נמוגו כל יושבי חנן תיפול אליה ממטה בפחד בגלל זרועך ידמו כאבן עד יעבור עמך אדוני עד יעבור המזוקניתה תפיימו ותתאמו באר נחלתך מכון שבטך פעלת אדוני מקדש אדוני קונו ידיך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני מלכותך ולמעל מיה
כי ועשו פרעה בריבו ופרשם בים וישב אדוני עליהם בית מים ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים כי לאדוני ימלוך משה בגים ולא משם בארצי נשפוט את הריסיו והיית אדוני מלך ואדוני למלך על כל הארץ וימלכו אדוני אחד ושמו אחד ובתורה תחכת ולאמר שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ישתבח שמך על מלכנו אל המלך בשמיים בארץ כי לכאן אדוני אלוהינו לעבדינו שירו שמך לב וזמרה עוז ובמשל נצח גדול וגבורת אליו ותפארת קדושו מלכות ברכות ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול ותשבחות אל הודעות אדוני נפלאות אבוך בשירי זמרה מלך חיי העולמים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך ותג'ם ובורא את הכל עמי אל ארץ ולדרים עליה ברחמים וכתובו מחדש בכל יום תביא מעשה בראשית מה רבו מעשיך אדוני כולה נוח עשית מלא ארץ פניניך המלך המרומם לידו מאז המשובר והמפואר ויבשם ממות עולם לעולם ורחמך רבים רחם עלינו אדוני עוזנו תומס יבנו מהגני של מצקה ועדינו אל ברוך גדול דרך כנופת ורחמה טוב יצר גבו לשמו מאור נתן ציבות וזו פינות ציבה קדושים ברומש להיתמים מספחים כעבודה לקדושתו תברך אדוני אלוהינו על שבח מעשה ידיך ועל מאורר שעשית יפארו חסלה תדבר צורים על כנבי גאולים קדושים ישתבח שמך על מלכנו יצר משלתי משל משרתיו כולם עומדים ברום עולם ומשמיעים בירדיך בכל דברי אלוהים חי ומלך עולם כולם אוהבים כולם ברורים כולם גיבורים וכולם עושים במה ובירה רסן קודם וכולם פותחים את פיהם בקדישה בצורה בשירה ובזמרה ומבארים משבל כפר ומבארים מעריץ ומקדישים וממליכים את שמאי למלך הגדול לגבר ונורא קדשו וכולם מקבלים עליהם עוד מלכות שמיים זה מזה ונונים רשות זה להקדיש לעצמך מנחת תורה בשפה ואורה ובינימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 ענה צבאות מלך כל הארץ כבודו ואופני ואחד הקדש ברעש גדול מנסים למצרף למתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו לאל ברוך נעימת ידינו המלך על חבי כי יום זה נראות יום ירבי תשברות השמיעו כי הוא לבדו פועל גבורות וסירת השוט בעל מלחמות זורע צדקות מצמיח ישועות בורא רפואות נורא תהילות אדוני נפלאות עם מחדש בטובו בכל יום תמים מעשה בראשית כאמור לו סעורים גדולים כי לא מחזו אור חדש עד ציון תאיר ונזכחו לנו מהרה לאור ברוך אתה אדוני יוצר המאורות אהבה רבה אהבתנו אדוני אלוהינו חמלה גדולה ותרחמת עלינו אבינו מלכנו בעבור עבודנו שבת חובך ויתלם מחוקי חיים כן תכוננו ותלמדנו אבינו אהבה רחמן מרחם עלינו ודנו בלבנו להבין ולהשכיל לשמוע ללמוד ולמד לשמוע ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה ויערננו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך ויחד לבנו לעבר ביראת שמך ולא נבוש לעולם ועד כי בשם קודשך הגדול והנורא ותחתונה גילה ולשמחה בישועתך והביאנו לשמר בכנפות הארץ ותוליכנו וקומם לעסקנו כי אל פועל ישועת עדה ובנו בחרת מכל עם ולשון וקרבת בשמך הגדול סלע באמת להודותך ולוחתך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשתיך בביתך ובלעתך בדרך ובשעריך ובקודמיך וקשרתם לעוס על ידיך והיו לתתפוס בין עיניך וספתם על מזוז ביתך ובשעריך והיה אם השמוע תשמעו על מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם ונשאתים את ארצכם ואיתו יורה ומלקוש ואספת דגניך וסירושך ויצריך ונשאתי אשא בשדך לבהמתך ואכלת ושבעת ישמרו לכם פן יפתי לבבכם ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם וחרף אדוני בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר ודם לא ציפתם תיפולה ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר אדוני נושא לכם ושמתם מס דברי על לבבכם ועל נפשכם וקשרתם מויסם לעוס על ידכם והיו לתתפוס בין עיניכם ולימדתם מויסם מס בניכם לדבר בם בשבתך בביתך ובלעתך בדרך ובשעריך ובקודמיך וכספתם על מזוז ביתך ובשעריך למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם
כימי השמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציציס על כנפי בגדיהם דרוסם ונשאנו על ציציס הכנף וציתכלס והיה לכם לציציס וראיסם מויסו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם מויסם ולא ששו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי בישם קדושים אלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם. אמת. ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ודירום תוגם מקובל וטוב ויפה דבר הזה עלינו לעולם ועד. אמת אלה עולם מלכנו צדקו מגן אישנו לדבר קיים ושמו קיים וחיסון נכון ומלאכותו ומגדולת קיימת ולברב חיים וקיימים ונאמנים ונחמדים לעד עולם עולמים על אבותינו ועלינו ועל בנינו ועל תורותינו ועל כל תורות זרע ישראל עבדיך על הראשונים ועל האחרונים לדבר טוב וקיים לעולם ועד אמת ואמונה חוק ולא יעבור אמת שתעבוד אדוני אלוהינו ולעבוד מלך מלך אבותינו גואלנו גול אבותינו יצפנסו ישועתנו ולפנינו הציון עולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו אתה ומעולם מגן משל לבדם אחריהם וכל דבר ברום עולם מושבך משפטיך וצדקתך תפס הארץ אשרי איש שישמע למצוותיך ותורתך ודברי שימה ליבו אמת אתה הוא אדוני לעמך ומן הגיבור לריב ריבון אמת אתה הוא ישמעת ואחרון ומבלעדיך אין לנו מלך ולא מושיע ממצרים ידענו אדוני אלוהינו ומבית עבדים בידינו כל בכורים הרגת וחגלת ובסופקת וזדים טיבעת וזדים הבאת וחסומים צריין מחנם לנדר על זאת שיבחו רבים ורוממו אלה ונתנו ידים זמירה ותשבחו בכל דברות למלך הלכת וקיים רם וישראל גדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפלים מוצא סירים פוד הנבים וזר דלים ונלם ובעת שביעם אליו תהילות עליון ברוך ומבורך משה ובני ישראל אחד נשאר בשמחה רבה ואמירו כולם מי כמוך בלי בני מי כמוך מדבר קודש נורא תהילות אוסף אלה שירה חדשה שבחו גאולים שמך על שפת הים יחד כולם דובים ילכו ואמרו אדוני ימלך לעולם ועד צור ישראל קומה בעזרת ישראל עבדיך אלוהיך ידע בישראל גואלנו עיני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל.
Shomer Israël, Shemor Sherit Israël, Val Yuvad Israël, Val Omrim Shema Israël, Shomer Goy Echad, Shemor Sherit Am Echad, Val Yuvad Goy Echad, Am Yechad, Shemor Adonai Eloheinu Adonai Echad, Shomer Goy Kadosh, Shemor Sherit Am Kadosh, Val Yuvad Goy Kadosh, Am Shashim Bishosh Kedushot Likadosh, מתחסד ברחמים ומתפייס לתחנונים, מתחסד להתפייס לתורני כהן עוזר, אבי מלכנו חנו ועננו כי אין בנו מעשים מעשי עמנו צדקה וחסד והושיענו, ואנחנו לא נדע מה נעשה כלך עינינו, זכור רחמך נא וחסדך כי עמנו אימתנו, יחזיך נא ילנו כאשר יכנו לך, אל תזכור לנו עוונות ראשונים יקדמונו רחמך כי דלנו מיד, חוננו עני חוננו כי רב זבנו בוז, והורגז רחם תזכור, כי הוא ידע יצחנו זכו כפר אנחנו, עוזרנו אלוהישנו הדבר כבוד שמך והצילנו ורפא לחטאתנו למען שמך. Donc le Tachanoun qu'on vient de lire, la première partie normalement elle s'appelle Nefilat Apayim, ça veut dire qu'on repose sa tête sur l'épaule. Donc cette première partie qui se lit à voix basse à la synagogue, normalement elle se fait donc dans cette position, mais c'est seulement quand il y a un Sefer Torah dans la pièce ou dans une synagogue. Donc comme ici on prie à la maison, la première partie on la lit tout simplement assise, donc normalement sans faire la Nefilat Apayim, et on se lèvera seulement à la dernière partie au moment de Vanachnu lo neda manaase. On ne sait plus quoi faire, manaase, et là on se lève pour varier les positions. C'est écrit comme ça dans la halakha. Alors est-ce qu'on continue avec Ashrei ou quelqu'un prend la parole? Je ne sais pas comment ça se passe. Tu peux continuer avec Ashrei, Avi. Ok. Ashrei yoshve vetecha, hod el rasela, Ashrei am shikara lo, Ashrei am shadona yelo, abdela David. Aaron michal vayamel, varich hashimcha lolam vaed, bechol yom avaricheka, val hashimcha lolam vaed. Gadol Adonai yimlal meod, v'digdoton cheker, da'ada yishabach masecha, gvodcha yagidu, adar kevadodecha, v'divrei nefetecha sicha, v'zunarotcha yomeru, ugdolcha saperina, zecher rav tucha yabi, u'betzikatcha yiramenu, chanu v'achum Adonai, yerechapayim gdolcha zed, etov Adonai lakol, v'rachamam v'kol maasav, יודו חלונה כל מעשיך וחסדך יברך וככבוד מלכותך יאמרו ובכבודך ידברו להודיע לפני אדם גבורותיו וכבוד אדם מלכותו מלכותך מלכות כל עולמים ומשלתך בכל דור סומך אדוני יכול נפים וזקף יכול הכיפופים הנה יכול אליך יסברו ואתה נותן מתוכלם בעיתו ותח את ידיך ומסביר לכל חי רצון צדיק עיני בכל דרך וחסיד בכל מעשיו קרוב אדוני יכול לקרוא וכל אשר קראו באמת ורצון נראה יסבל שאדם ישמע והושיען שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמין תהילת אדוני דבר פי ויברך בשר השם קודשו לעולם ועד ואנחנו נרחמתה ועד עולם הללויה למה נעשה המזמור דוד ינחה אדוני ביום צרה יסגב השם אלוהי יעקב ישלח עזרך מקודש ומזון עדך יזכר כל מנחותיך ולותך ידש נסלה יתנך כלביך וכל עצתך ימלא נכננה בשעותיך ובשם אלוהינו נתגול ימלא עיני כל משעותיך אתה ידעתי כי יושיעני משיחו יענהו משמי קודשו בגבורות ישע ימינו אלי ברכך ואלי בסוסים ואנחנו בשם עיני אלוהינו נזכיר אמה קריר ונפלו ואנחנו מכנו ונתעודה אדוני יושיע המלך יעננו ביום קוראינו ובליציון גבלות של פשע דרגם יומני ועד יזבר יציאותם אמר אדוני רוחי אשר עליך ודברי אשר שמתי בפיך לא ימוש מפיך מפי זרעך מפי זרע זרעך אמר אדוני אתה בעד עולם ואתה קדוש יושב תפילות ישראל וקרא על זה ואמר קדוש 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 אדוני אלוהי אברהם, ישראל וישראל ותשברה זה לעולם יהיה זה משאבת לבב עמך ואחל בבם אליך והוא ארוך מכפר אבן וישכב ולהשיע בו ולא יהיה כל חמתו כי אתה אדוני טוב ויסלע ורב חסד לכל קוריך צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת תיתן אמת ליעקב חסד אברהם אשר תשבעת עליו ואותנו מקדם ברוך אדוני יום ימוס לנו אל ישועתנו סלע אדוני צבאות עמנו מזיע ואין יעקב סלע אדוני צבאות אשר עליו ותרבח אדוני יושיע המלך יעננו ביום קוראינו ברוך הוא אלוהינו שבראנו לרבודו והבדיל לנו מהטובים ונוסע לנו תורה שמזביחה יהיה עולם נדע בתוכנו פתח ליבנו בתורה וישים בליבנו אהבתו ויראתו ולעשות רצונו בלבב שלם ליבנו לא ניגע לריק ולא נדבר עליו יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו לעובדנו שנשמור חוקיך בעולם הזה ונזכה ונחיה ונראה ונראה טובה וברוכה לשני ימות המשיח לא חיי העולם הבא למען יזמך חבד ולריד אמני אלוהי לעולם עודקה ברוך הגבר אשר ידרב אדוני ויהי אדוני יפתחו ויתחו באדוני עדי עד כי ביהי אדון סולמים ויפתחו פיך יודעי שמך כי לא אספת דורשך אדוני חפץ עמם צדקו יגדיל תורה וידיר. Avi, merci. Avant de faire aller nous les Chaber, on va donner la parole à notre président qui est avec nous, Maurice Shavuatov. Maurice, ça va? Shavuatov. Tu nous entends, Maurice? Oui, je vous entends.
Voilà, tu as la parole, mon ami. Merci. Bonjour à tout le monde. Merci David pour cet office que j'ai beaucoup apprécié. Merci à tous les membres de la communauté de Wolfisheim qui ont été exemplaires ce matin par leur présence et par leur engagement. J'espère qu'on est arrivé par le biais du Zoom à vous sortir un petit peu de la solitude dans laquelle met le confinement, met tout le monde, ce confinement, qui j'espère s'arrêtera bientôt avec des meilleurs taux d'incidence qui seront gages d'un début de guérison et de la fin de cette pandémie. Vous savez, c'est jamais simple d'être après le Covid, et je peux vous dire que voir cette synagogue revivre à travers ce Zoom, c'est quelque chose qui fait très très chaud au cœur, qui est très émouvant. Moi qui n'ai pas connu le premier confinement, je vois dans ce deuxième confinement tout ce que mes collègues Stéphane et tous les autres ont fait pour tous les membres de la communauté juive du Bas-Rhin. Et je suis très fier que nous ayons à la fois des membres très attachés à leur choule et à leurs offices et des membres du consistoire qui soient tous autant attachés à la vie communautaire et à la bonne santé mentale de nos fidèles. Je vous souhaite à tous un Shavua Tov, dire à David Riachi qu'il continue de se battre pour sa communauté et qu'il engage avec lui toutes les autres communautés périphériques. Mais je crois que vous êtes un bon exemple pour notre communauté de Strasbourg, qui a également besoin d'un engagement aussi fort que le vôtre. Dire à Daniel Dreyfus qu'il ne s'est pas battu pour rien, qu'il s'est défoncé pour que cet office en Zoom puisse avoir lieu, qu'on appelait l'office des communautés. Et je pense que quand je vois M. Wolf sur sa caméra, avec cette belle image qui caractérise notre communauté juive rurale, eh bien, je pense que nous avons de bonnes raisons de continuer d'espérer et de bonnes raisons de dire Am Israël Chai. Oui, le peuple juif est bien vivant et c'est grâce à ces actions-là qu'on maintient le peuple juif vivant. Et peu importe le degré d'engagement ou de religiosité, ce qui est important, c'est d'être présent et de faire en sorte que nos enfants, nos petits-enfants voient ce que nous faisons et ce que vous êtes capables de faire pour que le judaïsme perdure. Et je vous remercie et je vous félicite tous. Et je remercie Stéphane pour sa présence. Je ne sais pas si vous savez, mais hier soir, il a terminé avec la Havdalah partie à 22h45. Ce matin, il m'a envoyé un message à 8h. Je me demande quand est-ce qu'il dort, ce garçon. Mais je le remercie et je le félicite pour son engagement. Je remercie encore David Klinks pour Avi Klinks. Pardon? Avi Klinks. Ah, pardon, Avi Klinks, excuse-moi, Avi. Merci, monsieur le président. Pour ce magnifique office qui était marqué d'une double culture locale et sfarade. Et ça, je peux te dire que c'est l'avenir du peuple juif. C'est celui de savoir que nous avons, et nous aurons tous dorénavant, une double, une triple culture. Et ça n'empêche pas de continuer, d'exister et de montrer que c'est possible d'avoir une double ou une triple culture.
Je vois Francis Moses quelque part, je l'ai vu, je l'ai entreaperçu. J'espère qu'il va bien. Je vous souhaite à tous une très bonne santé, que nous sortions tous du confinement en très bonne santé et que nous n'entendions pas de gens malades dans notre environnement. Et en tout cas, ceux qui le sont déjà, j'espère qu'ils guériront tous et qu'ils seront tous avec nous à la fin du confinement en très bonne santé. Voilà, je crois que Stéphane va vous donner rendez-vous pour ce soir pour lecture de Tehillim pour les malades. Alors, et toujours par Zoom. Pardon? On a tout un programme de la journée que je vais vous annoncer tout de suite. J'imagine. Je me demande quand est-ce que tu as le temps de faire autre chose. Mais je te félicite et je félicite surtout ta femme qui accepte de supporter des engagements aussi forts et aussi importants. C'est gentil, merci beaucoup. Voilà. Bon courage à tous et merci pour cette grande leçon d'engagement pour votre communauté et pour le judaïsme alsacien. Et j'espère que vous ferez des émules dans l'ensemble du département, que ce soit à Célestat, à Aubernais, à Lingolsheim, à Bischheim et ailleurs encore, pour que notre communauté montre combien elle est vivante, combien elle est active et combien elle va arriver à remplir nos cœurs et à nous remplir de chaleur entre nous et à nous permettre de mieux nous connaître et d'être très actifs ensemble. Et j'espère qu'on fera de magnifiques projets. Je vous souhaite à tous Shavua Tov, une bonne semaine et une très bonne santé. J'ai vu Madame Acker tout à l'heure. Je sais que elle m'a écrit, je lui ai répondu et j'espère que ma réponse lui a convenu et que tout ce qui se passe dans la communauté se passe dans le respect des mesures barrières et que nous n'aurons que des bonnes nouvelles et aucun cluster qui se dégagera d'aucune de nos communautés. Je vous souhaite à tous une très bonne santé et une très belle semaine. Merci. Merci beaucoup, Maurice. Les amis, avant de se quitter, avant qu'Avi nous fasse Alléluia Shabéar, je vous donne le programme de la journée. Donc, 10 h dans quelques minutes, le petit-déj des rabbins avec le Rav Koriat. Aujourd'hui, dimanche, c'est le Rav Koriat. 11 h, la communique avec Thierry Ross et Dan Leclerc. 16 h, anglais, exercez-vous à l'anglais avec F. Gothenberg. 18 h, Télim pour nos malades. Et 20 h 45, éthique et Torah avec le rabbin Eliashef. La gym, c'est pour la semaine prochaine, les amis. Avi, on te laisse continuer. Merci Stéphane. Merci Stéphane. Donc, Alléluia Shabéar, page 71 dans le petit livre, toujours. Alléluia les Shabéar, la donne à col, la tête guédoula, l'yotza, berechi, chloasa, donc il y a rasa de la savane, donc il y a une chpechota, adama, shlosam chelken, donc il y a un vegoral, donc il y a la monam, banach, mon corps, et mishacha, bimomo, dim lifne melech, malach, et ablach, kima, kadosh baruchu, sheou, noté shaman, yotarem, shavek, yaroba, shaman, nimal, oshkina, zbigavem, ramim, loinu, einod, et memalken, fezvatum, yakato, petorato, וידעת נפשלות הלבך, כדנאי, ולאוהים השמיים ממעל, ועלה מתחת עינות, ונאמר, וידענה למלך על כל הארץ, ביום ההוא ידוני אחד ושמו אחד. Merci à tous. Merci à vous tous, merci à Daniel, merci à tous. Je suis désolé, on va écourter un tout petit peu aujourd'hui parce qu'on enchaîne directement avec le cours du Rav Koriat sur un autre Zoom. Je vous invite à nous rejoindre sur l'autre Zoom avec le Rav Koriat. C'est un cours des rabbins. Tous les jours, c'est un autre rabbin qui vous offre le petit-déj. Ce matin, c'est le Rav Koriat. Shavua Tov à tous. Merci à Avi, merci à Daniel pour sa participation et sa demande. Merci à Maurice, merci au grand rabbin d'avoir été avec nous. Et à vous tous et à vous toutes. Shavua Tov à la semaine prochaine, 19 h à la même heure pour l'Office des communautés. Ciao, ciao.